בוקר טוב לכולם, אנחנו בכנרת, אני עם אושיקו, עם גרשון, עם איתי ולורן, אנחנו חמישה כלים היום במים, תענוג מאוד מאוד גדול, היום הערוץ חוגג שנה, והיום בערב תארך ההגרלה של הערוץ על הפרסים שאנחנו מחלקים, מאמין שהסרטון הזה יעלה אחרי הגרלה, אין כמו לחגוג את יום ההולדת של הערוץ במים בכנרת, באמת באמת חוויה. אז אנחנו פה חמישה כלים, אנחנו מקווים שיהיו קצת דגים. אין כמו לחגוג את היום הולדת של הערוץ בלתפוס כמה דגים נחמדים. אז מי שעוד לא רשום לערוץ, זה באמת באמת הזמן. תודה רבה על שנה מופלאה. יאללה, מסמנים את היעד הבא. בהצלחה. הופה! הופה! דג ראשון על הבוקר. הופה, הופה, הופה! יום הולדת שנה לערוץ, חוגגים ככה. בנעילה. נעילה ראשונה לבוקר. תכף אני אסתובב קצת, שלא נהיה בשמש. תכף נראה איזה דמוי. דמוי סיני פשוט. אנחנו כבר כמעט שעה במים. זאת הנעילה הראשונה. בוקר טוב, גברת. שוב, הדמוי הזה, שבעבר כבר הוכיח את עצמו. בינית ראשונה לבוקר, יום הולדת שנה לערוץ, 29/4, השעה עכשיו בערך 7:30, בינית ראשונה לבוקר. בוא נשחרר אותה, ביי ביי. יפה מאוד. אופה! זה לא מושט. תקיפה כזאת? בינית. בינית על טופ ווטר. איזה כיף. כן, אחי. בינית על טופ ווטר. על הצהבה הזאת. שמע? חוויה לתפוס בינית בטופ ווטר. אופה! אופה! נעילה! נעילה! נעילה שנייה היום בטרולינג. בואו נראה מי זה ומה הוא רוצה לומר לכבוד. או, או, איזה כיף. מי זה משתולל ככה? בדיוק, מושיקו. אופה. על הדמוי הפשוט פשוט. סיי, בינית! טוב. חביבה שלנו! עוד יצא. עוד בינית, מספר? 3! צריך להישאר פה על הקו הזה, טיפה, טיפה יותר זה. טוב חברים, אמנם בינית קטנה, אבל אנחנו שמחים מכל בינית שיוצאת היום.
זאת הבינית השלישית על הקייק, השנייה בטרולינג. יאללה, חוזרת למים. אבל הוא הגיע מאוחר. נעילה. אופה אופה, זה משהו קטן או משהו שעוד לא התעורר? או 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 או, הנה הוא מתעורר. אני לא שמעתי את הנעילה, איתי פה לידי, אם אתם רואים אותו, אז הוא שמע את הנעילה. בינית קטנה וחמודה, דמוי רפאלה. בואי, כמעט הוא לא נפקע האמת. בבקשה. מוקדש לך. טוב, מקווה שזה סנונית ראשונה ותהיה פה איזושהי התעוררות. עוד בינית חמודה, קטנה קטנה, הכי קטנה בינתיים, חוזרת למים. ביי ביי.